דידי! ליבי, לפנות בוקר טוב לך. אמא ואבא בבית? אני תכף בן 30, אני גר לבד. תיכנס. אני מבשל סינגל קטלני, בקטע טוב. כן, שמעתי. כי זה פגע! כי זה גדל, אלס! תגיד, אין לך אתר? ברור שיש. ליבי המלך של היקום הפלחיים .com. אתר הצחני, קטע טוב! התכוונתי לאתר של בזק? בזק. אתה עובר לבזק באתר, לאינטרנט עד 100 מגה, ויכול לקבל אוזניות ביץ שיושבות עליך בול. היי, שוות! ככה גם לא שומעים אותך. אה? בקטע טוב! האינטרנט של בזק נותן לכם יותר. הצטרפו לבזק באתר, לאינטרנט עד 100 מגה, ותוכלו לקבל אוזניות ביט סולו HD במחיר הזול בישראל. רק 10 שקלים לחודש ל-36 חודשים. הצטרפו לבזק עוד היום. בזק הכי טוב בבית.